אנחנו פה באושן פארק. חיכינו איזה רבע שעה בתור? חשבנו בזה לב להם את התור. לא יודע, היינו בתור לאקווריום הרשום, ובכלל אתה אחרי זה מצלם את התור. זה היה לצלם, זה היה כדי רק לעשות תמונה עם איזה דג מפגר ולהמשיך. דג מפלסטיק. איזה חזק פורקים פה. זה אקווריום מטורף, אני מדבר איתכם, לא יודע אפילו להגיד לכם איזה גודל, זה משהו מפחיד. אני פה. מה, מה בטוח? מה? מה?
הנה ארוחת צהריים בדרך אליכם. תקשיבו, יש פה עמוד זכוכית ענק שבתוכו אקווריום, כאילו עם טריליון דגים. עכשיו פה זה מעלינו. האקווריום פה פשוט בכל מקום, יש כאילו פתחים בתקרה שאתה יכול לראות דרכו את הדגים או את הקרישים או את ה... לא יודע פאקינג מה יש פה. כל היפנים מצלמים פה עכשיו, אז יום מבום. זה ממש גדול. הנה קריש. זה אולם מרכזי שבו יש, אתם לא יודעים איזה גדול זה, פשוט זה 15 מטר על 30 מטר, לא יודע, משהו כזה מטורף. חתולי ים, קרישים, דגים, מה שאתם רוצים יש פה. זה מטורף. תקשיבו, זה ממש תראו, זה מטורף. לא ראיתי ואני לא אראה דברים כאלה כנראה בחיים חוץ מפה. מה? איזה גודל של דגים. כולם פה קשקשים בקשקושים. זה חמודו. וואי, זה דג פשוט גדול, זה לא יודע מה, מטר וחצי על...